all you want. חברים, אז תשים ידיים. יש פה נמוקים, יש פה אנשים מאיפה לא, מכל אירופה. אז גם אצלנו יש טורקים. אפילו הבת שלי אלה נמצאת פה, אתה מאמין? זה לא הגיוני. הטסנו אותה לפה במיוחד, כי ראיתי ששיר, הבת שלי, אהרון אלפסי, נמצאת פה, אז כמובן שאני קיניתי, הנה היא, קיניתי מאוד באהרון אלפסי, אני כל שנה מקנא בו, הוא מלמד פה קיץ שלם, כבר 10 שנים, את כל הילדים היהודים מכל העולם, פה במחנה הזה. אז אהרון אלפסי, אתה מלך, כל הכבוד לך, אתה עושה בשבילנו עבודה נהדרת, הנה אהרון במרכז, וקודם כולנו, בואו יאללה, הולכים על זה לסיום, להתראות תל אביב, שיהיה לילה שקט. להתראות הונגריה. Ah!
נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ארוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. והריח הזה שזורק לי את הלב, מתגנב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיהיה. Yeah.
בסוף יום אני חוזרת אליכם והשאר נראה קטן, כי זה מה שאני צריכה, מבט עיניים מנוחה, את הפשטות שבשמחה ומשפחה. אז שוב תודה, כי אם אני סתם בודדה או קצת נשברת עבודה, אתם יודעים איך להדליק אצלי את השמש כמו ילדה מהתחלה. אם אני כבר לא יודעת איך לחזור, אני אוספת רגעים קטנים כמו אוויר כדי לנשום. מי כמוכם מכיר בכל זיכרון וכל רגע בזמן, בסוף יום אני חוזרת אליכם והשאר נראה קטן, כי זה מה שאני צריכה, מבט עיניים מנוחה, הפשטות שבשמחה ומשפחה. אז שוב תודה, כי אם אני